אם אתה לא מתקדם בקליסטניקס כמו שהיית רוצה, זה ככל הנראה בגלל תוכנית האימונים שלך. מדבר עם מאות מתאמני קליסטניקס במהלך כל חודש, ואני שם לב לשלוש טעויות עיקריות שחוזרות על עצמם. שלוש טעויות שבגללם רוב האנשים מתקדמים מאוד מאוד לאט. אבל עוד שנייה לפני שנצלול ונבין מה הטעויות האלה, בואו נראה איך אימון קליסטניקס צריך להיות. הדבר הראשון ובין החשובים שרוב האנשים לא מבינים אותו, זה שלא צריך איזו תוכנית ארוכה וקיצונית. מה שאתה צריך בסופו של דבר, זה תוכנית פשוטה שפשוט תביא אותך לתוצאות. שתי תוכניות יכולות להיות בנויות על פי אותן מטרות, ותוכנית אחת תיקח שעה וחצי, ולעומת זאת התוכנית השנייה תיקח 40 דקות. אני באופן אישי תמיד הייתי מעדיף את הקצרה, כי האימונים אמורים להיות כלי לעזור לי להתקדם, ולא לבזבז לי את הזמן. דבר שני, שאימונים לא צריכים להביא אתכם לכשל. אני מדבר בתור מתחילים. אתם כל מה שאכפת לכם בהתחלה, זה נטו טכניקה והתקדמות. להגיע לכשל כדי למקסם בניית שריר, סבבה עובד מגניב, ואתם עוד לא שם. תתאמנו חצי שנה, תגיעו לטכניקה טובה, תגיעו לתרגילים מתקדמים יותר, אחר כך אולי תדברו על להגיע לכשל, בכל אופן זה לא חובה. הדבר השלישי זה שהתוכנית אמורה להיות מותאמת ללוז, למצב הנוכחי ולמטרות. ואיך אנחנו עושים את זה? שלב אחד, להיות מודע למצב ההתחלתי. אני תמיד כשאני מקבל מתאמנים חדשים, אני מודד את רמת הכוח שלהם, גם כדי לראות את הטכניקה שלהם, וגם מהסיבה השנייה, שהרבה אנשים, בלי לשים לב, כן, לא באשמתם, אבל יכולים להגיד לי, אני עושה 10 מתח, אני מצליח 10 מתח, אני אומר להם לשלוח לי סרטון, ופתאום הם עושים 4 מתח, 5 מתח, והם לא משקרים, כאילו, הם פשוט להערכתם, הם חושבים שעדיין יש להם את הכוח שהיה להם פעם, שזה בפועל לא באמת המצב. מה שצריך זה למדוד פיזית את הכוח הנוכחי, וממנו לבנות את התוכנית אימונים ולהתקדם שיהיה מותאם למה שאתם עושים עכשיו. כי פשוט מה שיקרה, אם תגידו מספר לא נכון, או אם תבנו לעצמכם תוכנית שמותאמת לא באמת למצב הנוכחי שלכם, אתם או מאוד תתקדמו לאט, או שפשוט תעמיסו עצמכם יתר על המידה, תיפצעו ובסוף תחזרו אחורה. הדבר הבא שאתה צריך זה להבין אם קשה לך או קל לך להתמיד, או יותר נכון, איך יהיה לך קל להתמיד. ואל תגיד לי ששמעת את זה לפני. כי אם לא היית רק שומע, אלא גם מקשיב, ככל הנראה היית מגיע כבר לתוצאות. וזה מה שמביא אותי לנקודה הבאה. אתה לא צריך להתמקד בתוכנית אימונים מטורפת. מה שאתה כן צריך זה להתמקד בתוכנית אימונים שתוכל להתמיד בה לאורך זמן. מה שמביא אותנו לטעות מספר 1, להציב מטרות רחוקות וקיצוניות. בואו נגיד מגיע אליי מתאמן, הצליח אולי 5 מתח, אני סתם דור כדוגמה, והוא רוצה להגיע ל10 עליות כוח. מה שיקרה בפועל שדרך שלו לשם כל כך ארוכה, שאם כן, אם הוא יתמיד הוא יכול להגיע לשם, אבל אין לו הצלחות במהלך הדרך. זאת אומרת שהוא מתאמן, עולה מ5 מתח ל7 מתח, ל8 מתח, ל15 מתח. גם בשלב הזה הוא לא יצליח ככל הנראה 10 עליות כוח. זאת אומרת שהוא הולך להתייאש בסופו של דבר ככל הנראה, בגלל שהוא לא רואה תוצאות, הוא לא רואה את ההתקדמות שהוא רוצה. אז מה שכן צריך לעשות זה להציב מטרות קטנות. לדוגמה עליית כוח 1, אז הוא מצליח עליית כוח 1, ורק אז הוא מגיע ל5 עליות כוח. הוא חווה הצלחה בכל שלב, ובגלל זה מה שנותן לו את הכוח להתמיד. יש לנו תרגילים כמו פלאנץ', כמו פרונט לבר, תרגילים שלוקח לפעמים שנה וחצי לעשות. מה שהרוב לא יודעים זה שיש הרבה תרגילים, הרבה יותר קלים, שאפשר להצליח בשבוע-שבועיים ונראים כאילו שאתם מתאמנים שנים. יש בקורס כבר מאות תלמידים, אם בא לך להצטרף גם, פשוט יש קישור מתחת לסרטון. שתסיים לראות את הסרטון, אתה מוזמן ללחוץ עליו לראות מה אני מצליח. הגוף שלך עוד לא רגיל לתרגילים כאלה מתקדמים, ובסופו של דבר זה יכול להביא אותך לפציעות. מה שמוביל אותנו לטעות מספר 2, להעמיס יתר על המידה. משום מה, יש אנשים שחושבים שיותר אימונים, או יותר עומס באימונים, שווה יותר כוח או יותר שריר. נספר לכם סיפור. אני לפני הצבא הייתי אתלט תחרותי, מה שנקרא, לא הייתי ראשון שני, גם לא שלישי, אבל הייתי הולך תחרות והייתי מתאמן מקצועי. עכשיו הייתי אוכל בריא, הייתי שומר על שעות שינה נורמליות לספורטאי. הגעתי לטירונות במשמר הגבול, עכשיו זה טירונות קרבי, אני מאמין שזה לא רק במג"ב ככה, אלא בכל מקום קרבי. משום מה איכשהו מסמיכים את המפקדים למאמני כושר. בפועל הם לא, אבל נותנים להם להיות אחראים על זה. מה שבסופו של דבר היה לי כמה מפקדים שחשבו שאם הם יעמיסו עלינו מלא אימונים, אז נהיה הרבה יותר חזקים. ועושים לנו 3 אימונים ביום. מה שקרה משם כבר אחרי חודש, הגוף שלי היה גמור, חלש, הורדתי משהו כמו 8 קילו של מסת שריר. כל מה שהתאמנתי עליו לפני הצבא פשוט הלך, וזה לא קרה כי לא התאמנתי, זה קרה כי התאמנתי יתר על המידה. כיוון כללי למה שכן צריך לעשות, להתאמן בתור התחלה, אני מדבר 2-3 אימונים בשבוע,
כל אימון עובד על כל הגוף, אתם לא צריכים לשבור את הראש על תוכניות מסובכות A, B, ABC. אתם רק צריכים לעשות אימונים שעובדים על כל הגוף, 2-3 בשבוע, עם יום מנוחה בין לבין, זאת אומרת, התאמנתם ראשון, תתאמנו שלישי, התאמנתם שלישי רביעי, אתם לא מתאמנים, אתם מתאמנים חמישי. עכשיו יש עוד משהו חשוב, כשאתם מתאמנים, אתם לא צריכים להתאמן רק על תרגילים, אם אתם רוצים להצליח עמידות ידיים, לא כל האימון יהיה עמידות ידיים. אתם צריכים לעשות שכיבות צמיחה פייק, אתם צריכים לעשות עמידות ידיים סטטי על קיר, אתם צריכים לעשות שכיבות צמיחה רגילות, אתם צריכים לעשות אימון לכל הגוף בסופו של דבר, שזה מה שנקרא אימון בסיס. זה בעצם מה שבונה לכם את הכוח ההתחלתי ואת מסת השריר, אחרי שתהיו יחסית חזקים בכוח הבסיס. זאת אומרת, תעשו לצורך העניין 10 מתח ולא 4, אז או לצורך העניין 12 שכיבות צמיחה פייק ולא 6, יהיה לכם הרבה יותר קל להצליח גם את התרגילים המתקדמים יותר. פתאום ברגע שיש לכם בסיס חזק, יהיה לכם יותר קל להתקדם גם בדברים המתקדמים יותר. והדבר הבא שאנחנו רוצים להבין זה שצריך גם לשים לב מעבר לאימונים עצמם, משהו כמו בין 7 ל-9 שעות שינה בלילה, במידה ואתם יכולים. יש כאלה מתאים להם גם 6, יש כאלה מתאים להם גם 9.5, 10. יותר מזה לא מומלץ לבניית מסת שריר. ומבחינת התזונה, לא משנה כמה תתאמנו, באמת לא משנה כמה תתאמנו, אם אתם רוצים לצורך העניין להעלות מסת שריר, וסחטתם את עצמכם באימונים ואתם פשוט לא אוכלים מספיק, אז לא יהיה לגוף שלכם מאיפה לבנות את מסת השריר. אתם צריכים לאכול באופן מסודר, גם כדי לעלות במשקל, זה נקרא מסה, וגם כדי לרדת במשקל אם אתם רוצים חיטוב לצורך העניין או להרזות, שזה נקרא גירעון קלורי. יש את הדבר הבא שממש לא תלוי בנו, שזה גנים. אין מה לעשות, יש אנשים התברכו בגוף שרירי וענק, יש אנשים שיהיה להם הרבה יותר קשה לפתח מסת שריר, באמת אין לנו דרך לשנות את זה, וככה קיבלנו, וזה הקלפים שצחק איתם, ונוצא את הכי טוב מזה. מה שמוביל אותנו לטעות מספר 3, להשוות את עצמך לאחרים. אז כמו שאמרנו, כל אחד מתחיל עם נקודת פתיחה שונה. יש כאלה שהרבה יותר קל להם לעלות במסת שריר, יש כאלה שיותר קשה להם, אבל מה הקטע? בטח כל היום באינסטגרם, טיק טוק, יוטיוב, שטויות, ומה שאתם רואים שם, זה אנשים שרירים על, עושים תרגילים, מפגרים אחוש הקשוקה. ומה שזה עושה בסופו של דבר, במקום להעלות אתכם, זה פשוט מוריד לכם את המוטיבציה. כשאין לכם מוטיבציה, אתם לא תעשו אימון. כשלא תעשו אימון, אתם לא תתקדמו. האמת היא שהאדם היחיד שאתה צריך להתחרות בו, זה אתה. אם אהבת את הסרטון, אתה מוזמן לתת לייק ולהירשם לערוץ. אם בא לך את קורס מלך הסקילים ולהצליח תרגילים מטורפים יחסית בקלות, אבל בצורה נכונה שבאמת עובדת ואתה לא רוצה שזה ייקח לך כמה שנים טובות, אני שם קישור בתיאור הסרטון למלך הסקילים, תעבור, תראה שמה אני מציע, אם זה יישמע לך טוב, אז תירשם. אנחנו נתראה בסרטון הבא. אמן, מקצוען, באמת בתור אחד שכבר בסבב מילואים שני תוך כדי התוכנית, לראות את זה שאני כל הזמן בהתקדמות, שאתה זמין 24/7. יושרה, מקצועיות, לא אומר לקחת כל הכוח. זה היה אחד הבחירות הכי טובות שעשיתי, כי גם אחרי שהתחלתי, התקדמתי מהר מאוד, כי אחד שלא התאמן בחיים שלו, ההתקדמות שלי הייתה מטורפת, אבל הליווי שלו נשאר. מעבר לרק יותר שרירי, להפוך להיות וחזק, להתפתח בסקילים מסוימים שקשורים לקליסטניקס, אז אני ממש מבסוט, אני ממש משתפר גם בסקילים, בין אם זה עכשיו עמידת ידיים, ובין אם זה לאט לאט להתקרב לפלנג' ועליות כוח, אז אני ממש רוצה להמליץ עליו, באמת אכפת לו, הוא דואג, הוא שואל, הוא משפר, הוא מרגישים שבאמת אכפת לו, אז אני ממש ממליץ על יונתן.